כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העוד והאדר שלך, הרי האדם זה עולם קטן. מה העוד והאדר שלך? זה העוד והאדר לבשת. תדע לך, זה התפילין שלך, זה הציצית שלך. זה השמירת שבת שלך, וזה הלימוד תורה שלך. זה העוד והאדר שלך. הוא עודה, הוא זיווה, הוא עודרה. מה שילווה אותך לעולם הבא, זה לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, לא מכוניות ולא בתים, לא חשבונות בנק מפוצצים. זה יישאר כאן ידי. הדבר היחידי שילווה אותך לעולם הבא, מה שאומר התנא באבות, אין מלווין עולה אדם בשעת הדין לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי עם תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד שנאמר, והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. תדע לך, הדבר היחידי בעולם, שיוכל ללוות אותך. שיוכל ללוות אותך. כי לוויד חנם לראשך, זה ליווי, תורה תלווה אותך ותשמור עליך. זוהר הקדוש, אומר הזוהר בשעה שהאדם נפטר לבית עולמות, תקשיבו טוב, יש לו מאות ואלפים של דרכים, שכולם מובילים לכל מיני מלאכי חבלה שאף אחד לא רוצה לפגוש. גם לפגוש, לא בלי להתעסק איתם, רק לפגוש אותם אף אחד לא רוצה. ורק דרך אחת מובילה בשביל לבורא יתברך. אשרי מי שילך באותו השביל, ואוי דול מי שיתבלבל. איך אני יודע? מה יש לי GPS? איך, מה, אני אקח ווייז? אומר הזוהר הקדוש, על זה נאמר כי נר מצווה ותורה אור. מי שיש לו תורה ומצוות, התורה כמו עמוד אש הולכת לפניו ומראה לו את הדרך עד לבורא יתברך שלא ייכשל בדרכים אחרות. שמעתם? אז כדאי ללמוד תורה, אני חושב. וכדאי להעריך לומדי תורה. כדאי לדעת מה זה גדולי תורה. וכדאי לדעת מה זה המעלה של לומדי התורה. ומה זה גדולי דור? שהוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. ההגנה שלהם היא הגנה אינסופית.